טוב, מה אמרו שתראה? זה הכי ברור שעידו התחיל למנוע. תראה איך הוא שם עליה את היד, מה נסגר? מה ברור? חייב להישען על משהו והיא בגובה, מה את רוצה? ערן, הוא הכי התחיל איתה. הוא לא התחיל איתה, מה את רוצה? טוב, לא חשוב, נסכים שלא להסכים, סבבה? סבבה. תכל'ס, שמור לנו מקום בגן עדן מהחתונה הזו. זה ברור, זה בליינד. בליינד. טוב, נראה לי שכאילו החתונה של נועה ועידו קצת מתקרבת, וצריך להכין להם איזה סרט. סבבה, אבל נראה לי שאנחנו כבר רואים שעשינו הרבה. כן. שהחברות שלה מתל אביב והחברים מקריית אתא ידאגו לזה. צודק. מדברים עם רותם נראה לי. תכל'ס, רותם. הלו. היי רותם, מה העניינים? היי דושני, מה קורה? טוב חמודה, מה שלומך? מעולה, אני בדיוק פה עם ליאן. יופי. תגידי מאמי, שנתחיל לתקתק את הסרט לנועה ועידו, חתונה מסרבת. כן, כן, אנחנו בדיוק על זה. יוצאת לדרך. מהמם. יאללה, ביוש. להשתכר, ללכת לים, להיפגש עם חברות, לאכול, לבלות ולראות הצגות. אני לא רוצה את העיר הגדולה, לקפוץ מבר לבר, לחפש על הים, מת לגור במושב, לשבת בגינה, ילדים 3 וגדר לבנה. ליאו ונועה מתחתנים, אוהבים ומתנשקים, מטיילים ומשפצים, ועכשיו הזמן לילדים. פגשתי בחורה בחתונה של חבר, יפיופה קופצנית, לא, אני לא מוותר. אכתוב לה שירים ואקנה מתנות, יחד איתה רוצה להיות. נצליח גבוה על הסוס הלבן, הייטקיסט רומנטיקן שמשקיע במלן. הטיס אותי למיני רחבש, עם טבעת יהלום פותחים פרק חדש. ליאו ונועה מתחתנים, אוהבים ומתנשקים, מטיילים ומשפצים, ועכשיו הזמן לילדים. עכשיו שאתם אחרי החופה, שמרת את הכוס ונראית כל כך יפה. זה לא משנה מרפסת או גינה, העיקר שיש לכם אחד את השנייה. דור ונועה יקרים אהובים, שתזכו לאהוב עוד הרבה מאוד שנים. צרו לכם עבר, הווה בעתיד, אוהבים אתכם מאוד והולכים איתכם תמיד. ליאו ונועה מתחתנים, אוהבים ומתנשקים, מטיילים ומשפצים, ועכשיו הזמן לילדים. תראו הכל, רגע חבר'ה, זה לא טוב, שנייה, בואו נעשה את זה עוד פעם. חתונה של עידו ונועה, שזה יראה ברמה. כולם אחריי, אני כבר הראיתי לכם את התנועות. מוכנים? מתחילים מכתף ימין, ויש לנו סיבוב. סיבוב. מסירה. מסירה, עולים על המשקל, אומייגאד. עולים על המשקל, אומייגאד. ולקודד, לקודד, לקודד. וטבעת. בואי נסגור את הטבעת. אוקיי, בואו נראה את זה עוד פעם. ליאו ונועה מתחתנים, אוהבים ומתנשקים, מטיילים ומשפצים, ועכשיו הזמן לילדים. מזל טוב!